חג מועד, ברוך השם, אנחנו נמצאים בבית מדרש של צבי הבוהנים. יש לנו כבוד של הכהן מאחורה. איך קוראים? נחום כהן. רב נחום כהן, השם כהן. אני ריחולץ, לא יודע איך זה מגיע לכהן, אבל זה ככה. אז היום... What is it? I don't know the cards. Yeah. היום יש לנו שני הרצאתים, זאת אומרת, אני לא ידעתי ששמעיהו הכין, אני הכנתי. כן, אז ברגע האחרון הוא שלח לי שהוא הכין. הוא הכין מהסמה את הספר מירת... הסמה, היום יוצא של הסמה. רב יהושע פולק, בן רב אלכסנדר הכהן, היה כהן. נולד בלובלין ב-1555 ונפטר בלבוב ביום י"ט ניסן, שזה היום, 1614. בצעירותו היה תלמידו של רב משה איסלס, הרמה, ושל רב שלמה לוריה המרשל. חמוב, רב ישראל, היה עשיר עצום ובעל צדקה. גם נהג להשיא יסוימס לתת להם נדוניה. בנה לו בייס מדרש גדול, בשלוש קומוס, זה כמו שמולי. ונעשה בכל הוצאותיו משך 25 שנה. אתה מבין מה שהשוור החזיק אותו בלימוד 25 שנה את הסמה, כדי שרב יהושע יוכל להתעסק בתורה ללא תרדוס. בזמנו הסעורה הסנגדוס מצד כמה מגדולי הרבנים נגד השולחן ערוך, כי חששו שרבנים יסתפקו בלימוד השולחן ערוך לבדו, ומתוכו יפסוק הלכות בלי להתעמק במקורות. על כן, חיבר רב יהושע פירוש לשולחן ערוך המסחלק לארבע חלקים. חלק הראשון פרישה, שני דרישה, גימל ביורים, אלו גימל חלקים קורא לכבוד חוסנה בשם הכולל בייס ישראל, ודלת ספר מירס עיניים, ראשי תיבות סמה. שלושה החלקים הראשונים מהווים ביור מספיק על התור. הפרישה מפרש בקיצור את פסקי התור על ידי עבודת דברים במקורם, ודרישה מסעמק יוסר מספלפל עם הבייס ישראל. הביורים הוא בצורת הגורס לדרכי משה של הרמה. בו הוא גם מביא הלכות שנסחדשו בספרי השיילס התשובס. הסמה הוא חיבור הכי חשוב וכולל ביור רחב על שולחן ערוך עצמו. בו הוא גם מגיע לפעמים את הטקסט, במיוחד את הרמה על פי כתב יד אותנטי שהיה בידו. בכל הצעות השולחן ערוך חושן משפט מופיע השח והסמה מסביב המפה. הטקסט, הסמה מרבה לחלוק על רב מרדכי יפה בעל הלבוש. רבי ישוע חיבר עוד הרבה פירוש מהמסכת הש"ס ועל התורה, אבל רובם נשרפו בשנה ראשונה אחר פטירתו. אשתו בלה בת רבי ישראל הייתה אישה חכמה וצדיחה במיוחד, והיא אפילו הייתה מנהג שלה, היא פסקה, כאילו פסקה איזה הלכה. היה ויכוח בין גדולי פוסקים בשאלה אם יש לברך ההדלקת נר של יום טוב לפני או אחר ההדלקה. אז היא הייתה, איך אומרים, בתוך הוויכוח הזה. בזמנו של רבי יהושע נוסד הוועד ארבע ארצות והוא חתם על 4 מתקנותיהם. בשנת 1611 סידר רבי יהושע גט בעיר וינה ביחד עם רב מנחם הנדל עם חכמס מנוח, שגרם לוויכוח גדול בין גדולי הדור. ואם אתה רוצה לראות את זה בגיליון של שמעיהו תקרא. דס השמאל על שמיטה. מאוד מעניין. שמעיהו, איך אומרים, חשד שמישהו יקרא את זה, איך אומרים, לא יבין טוב מה שכתוב. הסמ"ד בשולחן ערוך של משפט שר מצרים כותב שחז"ל בכלל לא קבעו דין שמיטה בזמן הזה. מאחר שהמצווה היא לא בדרייסה, לא מתקיימת הברכה על תבואה 3 שנים, in case יש הפסד גדול בעם זה חז"ל לא רצו. אז אנחנו באמת לא פוסקים ככה, אבל מעניין שהוא מביא את הדס הזה. בנו רב שמואל אלכסנדר, רב יוסף יוספה, אבי בלקט שמואל בארץ החיים, רב משה, חותם רב דוד אשכנזי מפוזנה. זה בנים שלו. אז זה הכין שמעיהו, ואני לא ידעתי
שהוא הכין, אז אני הכנתי בעצמי את רב ארן הגדול מקרלין, שזה היה. רב ארן פרלוב, 1700, זה קרלין הראשון, יש קרלין השני, ארן השני, 1736, ונפטר בי"ט בניסן, 1772. הוא נולד בינובה ליעקב הפרל. בצעירותו למד הרבה ש"ס ופוסקים. בהשפעת אחי אמו, רב מנלי מקרלין, התקרב לרב דב בר, המגיד ממזריץ', שהיה ממשיכו של בעל שם טוב, והפך לאחד מתלמידיו המובהקים. עוד בחיי רבו הקים את מרכז חסידי בעיר קרלין, כיום פרבר בעיר פינסק בבלרוס. ביחד עם רב מנחם מנדל מוויטקס, הפיץ את תור החסידות ברחבי ליטא. השפעתו הרבה תעיד העובדה שמתנגדי תנועת החסידות שהחלו לפעול בתקופה זו נהגו לכנות את כלל החסידים קרלינאים. אחד המאפיינים של שיטתו היה האמינות להתפלל בסרגשוס ובסלהבוס עד כדי צעקו של ממש. היה לי הזכות להיות בן בית אצל הרב אהרן יוסל בריזל זצ"ל. הוא היה המשרת של הרבה, ואני הייתי בן משפחתו, הייתי אצלו בפורים, בסדורים, והתפללתי בקרלין, ובאמת, כשאמרתי ברכה, לא אמרתי ברכה, צעקתי ברכה! ככה היה. והם אמרו, מוישה, לא שומע! מוישה זוג נחמו, זוג הברכה! הנהגה כזאת קיימת עד היום בחצר קרלין. צעק הברכה. רב ארן שהיה בעל חוש מוזיקלי, הוא מחברו של הפיוט הידוע כה אחשוף. ואני אחרי השיעור של היום, אני גם כן אפיץ את כה אחשוף ששימעו את הפיוט הזה. אתה מכיר את הניגן? אני מכיר של ברס. פיוט זה הוא אחד היצירות לקנוניות לחסידות היחידות שנכנסו לזמיר השבס, והוא מאושר עד היום בחצרות החסידות רבס וכמה לחנים. בעצם זה כמו שכולם שרים את זה שקלים. כן. על פי מקובל אצל החסידים, אז הפיוט חיבר בראש רבו המגיד ממזריץ'. רב ארן עסק רבות בחייו בקירוב רחוקים. על פי המסופר בספרים, ישראל סבא ושפע חיים החזיר כ-80,000 יהודים בתשובה. So ask yourselves, תשאל לעצמך, כמה קרבת עד היום? Start counting. רב ארן נפטר בצעירותו כשהוא לא היה בן 36 שנה בלבד. 36 שנה, זה? Boy, don't knock my block off over there. Watch out, Rohan. דברי תורתו כתבתי תלמיד בעיקר בספרי נכדו רב ארן קרלין השני, מחבר הספר בייס אהרון. את מקומו של רב ארן הגדול מילא תלמידו וחבר רב שלמה מקרלין, שהיה אחראי גם על גידול וחינוכו של רב אושר מסטולין, קרלין סטולין, בנו של רב ארן והאדמו"ר שלישי משוססס. בחסידות קרלין הסתעפו חסידות לודמיר, לחוביץ', קוברין, סלונים וקדים. רב ארן לאשתו לאה, ענם הבכור רב יעקב עולה ארץ ישראל, שקורא בצבא טבריה, רב אושר לימים האדמו"ר מקרלין. רב ארן הדגיש את עבודת השם בחיי היום, ולא רק לימוד התורה ותפילה. בתורה שהעביר הסביר כי האכילה, והשתייה, השינה ושאר הצרכים הארציים הם כלי לעבודת הבורא. הוא הדגיש את הסלאבוס, היסר והדבקות בתפילה. וזה אמרנו על הצעקות. רב ארן התנגד לתעניות וסיבובים, וראה בהם יצר הרע. העצבוס היה בעיניו כשול תחתיו, ואילו על שמחה אמר שמקור בקדושה. הוא הדגיש את חשיבות מידס הענווה ואת ערך החשוב של סבולדוס. על אנבונוסו מספרים את המעשה הזה. פעמים רבו שאלו החסידים את רב ארן, מה קיבל מרבו מגיד ממזריץ'? תמיד הוא משיב, לא כלום. פעם לחצו חסידיו שאלו, אם לא כלום קיבלת, מדוע נסעת אליו? השיב רב ארן לחסידיו, קיבלתי מרבי שאני לא כלום. זהו, ועם זה אנחנו גמרנו שני יורציינים, ואני... התמונה מדוד רביעט has 39 מלאכות, ואני אמשיך את השיר בדרך,
אנחנו לומדים מחנה ישראל, ורוצים להקל לכהן והלוי הגות מועד. הגות מועד. הגות מצה, יש לכהן מצה, יש לוי מצה. מצה. כל טוב. תזכור לזקוס תמיד. כל טוב, מויסה. כל טוב. Okay, we're continuing this year as usual, marching along, beautiful weather, Chol HaMoed. Here we are in Shari Chesed. And we want to learn about Malabein. Now, we're not talking about laundering money, Chas v'sholom. We're not talking about something like that. We're talking about bleaching. We'll find out that there are different types, even though the Machne Israel, the Chofetz Chaim, brings very elementary for the Chayalim. But I figured we might do a little more. And first thing I'll say, כשמורידים את הצמר, פושטים את זה מהכבש, זה לא לבן, וגם כן מלוכלך, זה מלוכלך, ויש גם כן שומן, ויש כאילו כל מיני לכלוכים. וכדי להוריד כל הלכלוכים, the cleansing of the wool is the malacha of malabein, שאנחנו להוריד, grease, dirt, thorns, birds are contained in the fleece. Okay, so אנחנו נלמד. המלאבן, סעיף קטן, המלמד וכן המכבס, בגד, מאיזה מין, doesn't make, we're talking about really fabric. We're not talking about plastic or glass. Sheyir zeu libuno, and you do it, you clean it so that it becomes almost white, clean. V'lo maboy imachapso, dahainu shemeshafshef, tzad zeh bezeh. Not just pouring water on it and adding water, but actually rubbing it one against the other, kederech hamachabes, just like laundering it, elafilu rakshanot mayim al gabe abeged, but not surely if you rub it that's considered malabein. But if you just pour water al gabe abeged nigra chibus, that's considered laundering. V'haya olav eze lichluch, if it was dirty in any way, v'nasan olav mayim, and you put water on top of it, chayev l'chulei alma. That's considered malabein, according to everyone. V'afilu lo haya alav shum davar. Even if it was a clean material, for you to pour water on it on Shabbos, mikol makom asur, it's considered laundering, and you shouldn't do that. L'chein, tinot, shehishtin mayim b'Shabbos, if a baby soils, urinates on Shabbos on an article of clothing, also litain olav mayim. You're not allowed to pour water on it. Bein shal beged shel tzemer or shel pishtin. That doesn't make a difference whether the article of clothing is a wool or flax. So that's Sif Katan Aleph. Sif Katan Beis, Keshenishbach mayim al shulchan, if water is spilt on a table, o safsal, or on a chair, asur lekantcha, you're not allowed to wipe it bidvar shemakbid olav, on a cloth that you prefer should remain dry. In other words, if you use a cloth that you like that's dry, and you use it to wipe it off, guys, that's considered a malabein. Why? It's a gzeira, shemi yischot hamayim imenu, because then you might want to squeeze
the water from it, kivin shemakbid olav, v'asr mishum malabin, and by squeezing it, you are performing an act of laundering it. V'chein, kishenislaleach yadav, if his hands get dirty, lo yikanech b'davar shemakbid olav, you should not wipe your hand on a cloth that you prefer that stays clean. Shema yavo lechapes hamapa, because maybe when you wipe your hand and you make it dirty, you're going to want to clean it. But if you, not we're talking about if you pour water, but if you pour wine, if wine spills or beer spills, mutar lekaneach, you are allowed to wipe it off. The b'shar mashkim lo shayach malabim, because when you're not gonna, it's not gonna be clean. It's gonna be full of wine. It's gonna be dirty, stained. So you're not gonna squeeze it and to make it clean, because it's gonna be full of stained with wine or beer. She'ena beged mislabin ayidezeh. So it's not an inyan of being malabing. Ela the schita shar mashkin aser mishum dash. However, there might be, by squeezing it, it's not an inyan of malabing, it might be an inyan of threshing, kidaleya, which we learned before, but the memleches dash. V'lachein imamashka holech liibud. However, if you have certain liquids that is about to go, will be lost, and it's valuable, mutar v'din sinun mashka sheyesh bo. So it might be mutar at that point, and it's good to ask local rabbanim about a situation like that. V'din sinun mashke, and when you want a filter that has taloyim to get rid of worms, mavur leil b'meleches borer. We already learned something about borer. We're up to Sifkatan Gimel, and at this point, I'm going to mention the general rule that there are basically three methods by which one can violate the malacha of malabing. Shriya, by soaking it with water, soaking it. Shifshuf, by scrubbing it. By schita, by squeezing it. We've already referred to Shriya, Shifshuf, and schita, and David Ribiat says it's almost like the different cycles of a modern washing machine. For the soak cycle performs the function of Shriya. The agitating cycle might regard it as a form of Shifshuf, a Shriya, and the spin cycle is a form of Schita. It forces the moisture from the garments with centrifugal force. As Zeh Hakdama leMalabein, and I want to wish everybody a Chag Sameach, Moadim Simcha, Chagim Uzmanim L'Sasa.